ברוכים הבאים לגיימפוד, הפודקאסט של רוב המשחקים גיימפוד. נראה שזה הפוך. רגע, יואו, כל כך הרבה זמן לא טעיתי בפתיחה. ובאים לגיימפוד, הפודקאסט שלו במשחקים גיימפד, פרק 153, אני עידן זרמן ואיתי ניקול ויינשטוק דורון יעקבי. עם שניכם לא קלטנו מלא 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 זמן, סורי. כן, אז ממי אמרנו שנתחיל? מי משחק בטריפל איי יותר חשוב החודש, השבוע? את. אני. כאילו, אני לא יודע מה יותר חשוב. מאפיה 3 הוא יותר חשוב? אוקיי, זה מאפיה 3. אני לא בטוח, אבל אמרתי שנתחיל ממנו, כי על גירז אוף וור 4 יש לנו כבר ביקורת באתר. אוקיי, אז מאפיה 3, גילוי נאות, זו פעם ראשונה שאני משחק את המשחק של מאפיה. אוקיי. אז אין לי לאן להשוות אותו ביחס למשחקים הקודמים. המשחק אני שיחקתי בשני הקודמים, אני אעזור לך עם זה. יופי, אז יהיה לנו על מה לדבר. אז המשחק כאילו מתרחש בסוף שנות ה-60 בעיר דמיונית שנמצאת בניו אורלינס, שזה איפה שמה נראה לי זה ניו בורדו, משהו כזה. עיר דמיונית? עיר דמיונית, כן. זה פיקשנל סיטי. זה לא היה הקטע שלהם, דורון? כאילו, ערים אמיתיות? אז זהו ש... התקלת אותי. אני לא זוכר, הראשון זה The City of New משהו? New Haven? נכון? אוקיי. New Haven, אבל זה מקום אמיתי. אוקיי. טוב, לא, אוקיי, לא משנה. אז אני מוכר, סבבה. The City of Lost Haven. אוקיי. לא נראה לי שזה פיקשונל, גם האחרים היו בערים דמיונות. אני לא בטוח. אבל כאילו זה ממש כזה, זה ניו אורלינס כזה, כאילו כל התרבות והנראות וקרוקודילים בנהר וכאלה. קודם כל מבחינת סטינג זה מדהים, זה באמת אווירה ממש ממש מגניבה, הסאונדטרק מצוין, ואחרי שגם תקנו את כל הבאגים שהיו להם, זה עובד. כי ביומיים הראשונים היה קצת קשה להריץ אותו, הוא נורא קרטע, ועכשיו הוא דווקא רץ סבבה לגמרי. אני בהתחלה של המשחק, אבל הוא מאוד מעניין, הוא נורא סינמטי. יש מלא קאצין, אני מקווה שבאיזשהו שלב יהיה קצת פחות קאצין ויותר משחק, אבל בגלל שזה השלבים הראשונים, אז זה כזה נורא... עשו את זה כמו דוקו כזה, כאילו קורה משהו, אתה עושה איזושהי משימה ואז מדברים כזה, לינקן היה ככה וככה וזאת עזרה לו וזה, זה חמוד, זה ממש כיף, זה... לבינתיים דרסתי מלא אנשים, לא בכוונה, כי אני נהגת מצוינת במשחקים, פרצתי למלא מקומות, הפלתי רשת של... קוקאין או הירואין אני חושבת, והרסתי עסק של סחר בנשים, אז אני ויג'לנטי ממש ממש טוב. אז זה בעצם GTA. כן, זה סוג של GTA, כאילו כמו כל משחקי הרוקסטאר למיניהם, נוהגים, שומעים מוזיקה ברכב, פה מצילים זונות, עדיין לא הרבצתי לזונות, אבל כי זה החוויה שלי מ-GTA. שיחקתי ב-GTA 3, זה ה-GTA האחרון ששיחקתי בו, וכאילו כל המשחק זה היה פשוט לרדוף אחרי זונות ולהרביץ להם, זה היה כיף מאוד. אני שיחקתי ב-GTA 3 וזה לא ככה אני זוכר אותו, כנראה שזו הייתה בחירה שלך ניקול. כן. אני האמת, אני כאילו קצת משושע מזה, כי גם בגלל שזאת היא החוויה שהייתה לי ב-GTA 3 וגם בגלל שה-GTA האחרון ששיחקתי ב-GTA 3 זה מרשים. כן. שדילגת על כל הסדרה הזאת פחות או יותר. אז יאללה, יש לך try to keep up, יש לך עוד איזה 14 GTA שפספסת. כן. רגע, אז במאפיה 3 אתה משחק מאפיונר? נשמע שהפלת רשת קוקאין, לא יודע, עזרת לאנשים, לא אמורה כאילו לעשות קשיים? אני חושבת שאני אמורה באיזשהו שלב להיות מיליונר. נכון, עכשיו אני כזה יותר כזה errand boy, משחק את לינקון שהוא בחור שחור. שחזר מווייטנאם, קצת עם הלם מלחמה. אני לא אספיילר כל כך, כי על ההתחלה כבר יש משהו קורה.
שמתחיל להניע את כל האירועים במשחק, אבל הוא מתחיל קטן מאוד, כזה errand boy, נער שליחויות, עוזר למלא אנשים, אבל לאט לאט כאילו נראה לי שזה הולך לכיוון שהוא צובר כוח והולך להיות אחד מהמאפיונרים היותר מסוכנים, אבל הדברים שהוא עושה נכון לעכשיו הם דברים קשה להגיד שהם טובים, כי סך הכל אתה הורג מלא אנשים ופורץ למקומות, אבל אתה כן כאילו מפיל רשת הרואין או הורס בית זונות כדי שיהפכו את זה אחר כך למועדון לילה נחשב. אז כאילו זה מאוד כזה על שני הצדדים. אבל אני מאמינה שכן, הוא הולך להיות מאפיונר באיזשהו שלב, גם הצורה שעשו את זה, שזה כאילו מדברים על העבר כזה, כמו דוקו כזה, אז הוא הולך להיות איזשהו מישהו חשוב כלשהו. וזה מעניין מאוד. אני עדיין בשלבים ראשונים, אבל אני ככה מתקדמת עם זה. בהתחלה שוב היו מלא בגים שכל פעם המשחק הרתע וזה, אבל הם תקנו את זה, אז עכשיו לגמרי סבבה, רץ חלק וכיף לשחק. את משחקת בפיסי? כן. עד כמה זה... עד כמה זה open world? כי אני זוכר אני לא שחקתי במאפיה 2 אף פעם, מאפיה 1 אני זוכר שהיה open world מאוד מזויף כזה, לכאורה היה את כל אלה להסתובב בה, אבל תכלס לא היה מה לעשות שם, רק נסעת. מהנקודת ההתחלה לנקודה שבה היא צריכה להגיע אליה, לא, העיר הייתה ריקה מעבר לזה. עכשיו זה לפני הרבה זמן. כן, לא, גם במאפיה 2 אני חושב שזה היה ככה, אם אני זוכר. אוקיי. אז זהו, אז העיר הזו היא יחסית די גדולה, עדיין לא הגעתי לחלק מהמקומות. אבל יש מה לעשות בה? אז זהו, שאני לא חושבת כל כך, כי כאילו יש מלא דברים שאתה יכול למצוא ולהשתמש בהם, כמו כל מיני scrap metals שאפשר אחר כך... להתקין כדי לעקוב אחרי האויבים שלך וכל מיני collectibles, אבל יותר מזה לא נראה שיש איזה שם side quest שאתה מוצא או משהו כזה סטייל וויצ'ר וכל שאר המשחקים. מה שקראתי, אז המשחק הוא בהתחלה מתחיל לנערי כזה, אולי זה המקום שאת נמצאת בו עדיין, אבל אחר כך הוא נפתח להיות יותר open world עם המון אייקונים והמון דברים שאתה כאילו יש מצב, יכול אני לעשות באמת כזה. ממש בהתחלה, אז יש מצב שאתה צודק. שדווקא הביקורות שקראתי סימנו את זה בתור דבר שלילי. האמת. כי הדברים שיש לעשות הם לא כאלה מעניינים, וזה לא החוזק של המשחק, אלא יותר העלילה והסיפור. זהו, שאותי באמת יותר מעניין את העלילה הלינארית המתוסרטת, מאשר להתחיל לרוץ, וזה כי אין נקודות של fast travel, שזה קצת מבאס ב-open world, שאין לך כאילו, אוקיי, I want a fast travel, ואז אתה פשוט מוצא איזה checkpoint, וזהו. אז זה כאילו, זה הרבה לרוץ, כן. והרבה להיות עם הרכב, עם הרכב אני ממש ממש קרועה, אז אפשר גם להשתמש בסירת מנוע, אבל שזה נחמד. וואי, האמת שזה במאפיה 2 ממש חרפן, כמות הזמן שאתה רק בילית בלנהוג למשימה ובחזרה כן. מהמשימה, זה היה ממש מתסכל. אז בגלל זה הם שמו מוזיקה ממש טובה, כדי שאתה תוכל להגיד, אוח, איזה מבאס זה לנסוע, אבל היי, יש שיר של ג'ימי הנדריקס עכשיו, אז סבבה. אז כן. מהניסיון שהיה לי, עמד ניסיון שהיה לי עם מאפיה אחת, זה גם הייתה הבעיה שלו, הכמות זמן שביליתם בין ניסוע אל ומאה משימה. נכון, אבל איכשהו ב-2000 ולא יודע, 2001 זה פחות היה, כאילו, היום אתה כבר יותר מצפה לדברים האלה, היום יודעים לעשות משחקי עולם פתוח בצורה הרבה יותר טובה. לדעתי גם ב-GTA'ים הישנים, נגיד GTA 3, Vice City וכאלה, שיצאו בערך באותה תקופה, לא היה fast travel, לא היה שום דבר כזה, עדיין הייתי צריך לנהוג מלא צורה משעמם. נכון שזה לא היה טוב גם אז, אבל היום אתה כבר רגיל, אתה רגיל כאילו שיש לך דרך מהירה להגיע ממקום למקום. אז כשמשחק לא עושה את זה, זה ממש... זה מבאס, זה מאוד חלק מעניין זה שאני אגע ב-GTA 3 הנהיגה הייתה מהירה יותר, אתה כאילו, אתה פשוט נסעת במהירות מטורפות בלי שום התייחסות לאנשים, מכוניות, whatever, ומאפיה היה כזה, כן, מכוניות שנסעו לאט, והיית צריך לשמור על חוקי התנועה, כן, שאתה נכון. משוטרים בזו. זה ממש מעצבן, ואם אתה דורס מישהו, אז קוראים למשטרה, כאילו, למה? לדרוס אנשים בשקט. כן. כן, גם יש בעיה עם המכונית, שאם אתה בטעות לוחץ על המקום הלא נכון, כאילו, כשאתה מנסה להיכנס, וזה הרכב שלך, ואגב, גם זו בעיה ש... אין שום סמן על המפה איפה הרכב שלך נמצא. אתה יכול לחנות איפשהו, ואם אתה כמוני ואתה לא זוכר איפה חנית,
שזה קורה גם במציאות, אז כאילו, לך תדע איפה הרכב, ואז כאילו, זה בעיה. וגם כשמנסים להיכנס לרכב, אם בטעות לחצתי במקום הלא נכון, אז הוא כאילו פורץ לרכב של עצמו, ואז איזה אזרח חצוף מתקשר למשטרה, והמשטרה רודפת אחרי, זה לא נחמד. זה ממש מטופש. כן, זה קטע מפגר. לא, אבל זה ממש מפתיע אותי שהם לא חשבו על לשים איזשהו אינדיקטור ל, "היי, הרכב שלך פה." כאילו, זה דבר די, כאילו, פשוט. טוב, זאת ריאליסטי ככה. גם במציאות, את צריכה לזכור איפה הרכב שלך נמצא אחרת, את פשוט אין לך ברירה, לפרוץ לרכב של תמים. זה קרה לי בראשון. שכחנו איפה חנינו. במשך שעה וחצי, אני וחברה שלי חיפשנו את הרכב בחנייה של סינמה סיטי. נשמע כיף. טוב, סבבה. אז אני מניח שתספר לנו עליו עוד כשתתקדמי ביותר? יס, בהחלט. אחלה, הביקורות, אני אגיד שלא, דורון אולי אפילו זוכר את זה, בזמנו הוא מאוד מאוד התלהב ממאפיה 1, אחד המשחקים הטובים שהוא שיחק אי פעם, אני חושב שזה היה המשפט המדויק, אבל זה היה לפני איזה מיליון שנה, אז אני לא בטוח עוד כמה זה תקף היום. ואז הוביל את העותק, כי באותה תקופה היה אפשר לעשות דברים כאלה, ושיחקתי בו קצת, ואז הגעתי למשימת המרוץ המקוללת. משימת המרוץ, נכון. משימת המרוץ, משימה 7 במשחק, משימת עם שליטה נוראית, ממש קשה, שאם אתם לא מגיעים במרוץ הזה למקום הראשון, אז זהו, אתם לא יכולים להתקדם, אתם צריכים להתחיל אותה מחדש. וואי, זה היה מחריד. ואני גם שיחקתי בזה אחרי הפאץ' ששפך אותה לקלה יותר, ועדיין לא הצלחתי לעבור אותה. וזהו, ומעולם לא שיחקתי במשחק מאפיה פעם נוספת. כן, תיאורטית אני זוכר שאחרי כמה זמן אני חיפשתי סייב באינטרנט, כי היה אפשר לעשות גם דברים כאלה, פשוט הורדתי שמירה שמתחילה במשימה אחת אחרי המשימה של המרוץ, אבל פשוט הוא איבד אותי, זהו, לא היה לי כוח לחזור אליו, וככה מעולם לא שיחקתי במאפיה. המשחק הראשון באמת היה ממש טוב, אני לא יודע אם הייתי עדיין מחשיב אותו בתור אחד המשחקים הכי טובים, אבל מאוד אהבתי אותו. השני היה ככה ככה כזה, כאילו היו בו הרבה דברים טובים, כמו האווירה והגרפיקה, אבל המשימות עצמן היו חצי כוח, והיו הרבה מאוד קטעים משעממים ומונוטונים, וגם שם נדמה לי, אתה מתחיל בתור ארנד בוי ונותנים לך, לא יודע, להעביר קופסאות בנמל, כל מיני דברים. גם בראשון זה היה ככה, פשוט כאילו נקלטת כזה בטעות להתחיל לעשות דברים קטנים עבור המאפיה ולתלת. כן, אבל כאילו במאפיה 2 זה היה יותר גרוע, יותר בולט. זה לא היה משחק כל כך טוב, תכלס, בדיעבד. אז טוב, אני מקווה ש3 יהיה יותר טוב. הביקורות ממה שקראתי לא מעללות בינתיים, אבל אם את נהנית, אז זה מגניב. רוב הביקורות, לפחות בסטים של יוזרים מן השורה, בוא נקרא להם ככה, היו דווקא על גרפיקה, שכאילו באמת קרטע וקרס הרבה, ואני לא מחשיבה אותם, כי כאילו, זה דברים שבדרך כלל מתקנים, כאילו יוצא תמיד פאץ' ובאמת לי היו מלא בעיות וזה נפטר עכשיו, וכאילו קודם כל שחקו בכל המשחק ואז תכתבו ביקורת, אלא אם כן המשחק באמת ממש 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 גרוע שאי אפשר לשחק בו והוא מזעזע ומשעמם, אז סבבה, אבל אני לא חושבת שהוא כזה. זה כן, יוזרים בסטים מתלונים על דברים לא רלוונטיים, מי היה מאמין. כן, יכולים להגיד שזה social justice warrior, בגלל שהגיבור הוא שחור, חוצפה. זה כן, זה פנדרינג. Yes. זה הדבר החדש להגיד זה, שזה שדברים עליהם פנדרינג. טוב, yes. סבבה. ומשחק באווירה מאוד מאוד דומה. דורון. כן. Gears of War 4. Gears of War 4. גם אנחנו בקטע כזה של לשחק במשחק בלי לשחק באף אחד מהמשחקים הקודמים בסדרה היום. זה לא מדויק, אני שיחקתי מעט אמנם בגירס אוף וור הראשון, בפי-סי, קניתי אותו לפי-סי, הייתי שם ב-2007, אבל היו ממש מלא בעיות עם ה-Games for Windows Live, שזה רץ עם
הפלטפורמה הזאת בזמנו, שהייתה מחרידה, ובאיזשהו שלב נמחקו לי כל הסייבים, ופשוט סירבתי להתחיל מחדש. אז עצרתי שם. ואז Gears of War 2 ו-3 יצא רק לאקסבוקס. 2 ו-3 יצאו רק באקסבוקס. ואומנם היה לי אקסבוקס, אבל איכשהו זה כבר לא היה נראה לי מספיק מעניין בשביל לשחק בזה. אז עכשיו עידן השיג לי עותק ביקורת ל-Gears of War 4, והייתה לי הזדמנות לחזור. אז Gears of War 4. אז שוב שיחקתי בגרסת ה-PC, זה בעצם המשחק הראשון מאז המשחק הראשון שיוצא גם ל-PC. בעצם בפלטפורמת Xbox Play Anywhere, או איך שזה לא נקרא, שאתה יכול לקנות את זה ל-PC ושחק ב-Xbox ולהפך, וגם המולטיפלייר, אתה יכול לשחק עם אנשים בפלטפורמה אחרת. הוא קרוס פלטפורם, כן, לגמרי. האמת שציפיתי שיהיו המון בעיות עם זה, כי כל המשחקים האחרונים שיצאו תחת הפלטפורמה של Windows 10 חטפו די הרבה ביקורת על זה שאנשים לא מצליחים להוריד, לא מצליחים להתקין, לא מצליחים לשחק, וגם כשמצליחים לשחק, אז המשחקים לא פועלים טוב. האמת היא שבגירס אוף וור 4 לא נתקלתי בשום בעיה, הורדתי את המשחק חלק, הוא רץ ממש טוב על המחשב שלי, אין לי מחשב כל כך חזק, והמשחק רץ ב-60 פריים פר סקנד, עם כל ההגדרות כאילו על המקסימום. והוא נראה ממש טוב, זה מנוע אנריל 4, אני חושב שזה המשחק ה-AAA הראשון שמשתמש במנוע אנריל 4, אני לא רוצה סתם להגיד, אבל אני חושד שזה אכן כך. זה לא נשמע לגמרי נכון, אבל אני לא... אוקיי, בסדר. אוקיי, אז תבדוק אותי, יש לך זמן. גוגל את תוך כדי. אוקיי, סבבה. אז מה זה Gears of War? אתם מכירים, כולם שמעו אני מניח, זה... תכס קאבר שוטר. יש לי, אני חושבת, את שלושת הראשונים בבית איפשהו, לאקסבוקס. אף פעם לא שיחקתי בהם, כאילו, הם של חבר שלי, ופשוט, כאילו, סיפר לי על העלילה של המשחק. יש שם איזה שהם אויבים, חייזרים, על לוקוסט, נכון? כן, זה לא בדיוק חייזרים, כן, זה סוג של מפלצות שיצאו מהאדמה. באיזשהו יום. מה שנקרא Emergence Day, E-Day. ואז כן, יצאו מפלצות מהאדמה, ואז במשחקים הקודמים שיחקנו בתור מרקוס פיניקס, שהוא איזשהו חייל שנלחם, ובסופו של דבר הצליח לכאורה להפעיל איזשהו מכשיר שהרג את כל המפלצות. והמשחק הזה מתרחש, אני רוצה להגיד 20 שנה אחרי, משהו כזה, שכל המפלצות כבר לכאורה הוכחדו, ואתם משחקים בתור... סטריט פייטר 4 נחשב משחק טריפל איי? לא 4, 5. סטריט פייטר 5 נחשב משחק טריפל איי? נראה לי שכן. אז זה ממונה של אנריל 4. יש! לא ירד. בסדר, זה חצי. זה חצי, זה 2.5 נראה לי. סבבה. כן, סליחה שאני הפסקתי. אוקיי, אז איפה הייתי? כן, אז 20 ומשהו שנה אחרי, משחקים בתור הבן של מרקוס פיניקס, וזה לא ספוילר גדול, אבל מה אתם יודעים, המפלצות לא באמת מתו, יש מפלצות אחרות אמנם, איזשהו גזע אחר של מפלצות שפתאום יצא, וקוראים איתם כל מיני דברים, אני לא רוצה לספיילר יותר מדי, אבל נלחמים במפלצות מהסוג החדש. הבן של מרקוס פיניקס וחברים שלו. זה בגדול, זה משחק אקשן, כאילו, בבסיס שלו זה משחק אקשן די רגיל, זה קאבר שוטר, אין שם יותר מדי דברים שאפשר לעשות חוץ מללכת לרוץ, לתפוס מחסה ולראות ממש הרבה במפלצות. כאילו, האמת שיש, הדברים שאפשר לעשות בו הם הרבה פחות ממשחקי אקשן רגילים מודרניים. מה אי אפשר לעשות? לדוגמה, לקפוץ, להתכופף, אין שום שדרוגים לדמויות, אתם לא יכולים לשדרג את הכלי נשק, אתם לא יכולים לשדרג את הדמות שלכם ולהוסיף לה עוד הלף, להוסיף לה שריון, להוסיף לה כל מיני כאלה דברים. הנשק הבסיסי שאתם משחקים איתו בתחילת המשחק
הוא גם עדיין הנשק המרכזי שלכם בסוף המשחק. זאת אומרת, המשחק נמשך יום אחד, משהו כזה, כאילו, real time, יום אחד, והמפלצות הולכות ונהיות יותר חזקות, ונהיות גדולות יותר ומתוחכמות יותר, ואתם לא כל כך, כאילו, אתם בתור השחקנים נשארים די אותו דבר, זאת אומרת שפשוט המשחק נהיה קשה יותר, ואתם צריכים לשחק יותר טוב. שהאמת, אני די אוהב את זה, כאילו, זה לא שאתם והמפלצות הולכים ומתחזקים ביחד, אלא באמת האתגר נהיה יותר גדול ככל שמשחקים במשחק. וזה פשוט משחק אקשן טוב, כאילו, חשבתי שהוא יהיה גנרי ומשעמם, אבל ממש לא. זה משחק אקשן מאוד מאוד בומבסטי ואינטנסיבי, וקוראים בו, כאילו, הקרבות שם קוראים הרבה דברים, דברים מתפרקים מסביב. זה, אם אני צריך להשוות את זה למשהו, אז אולי טיפה בסגנון ה-Call of Duty יותר. פחות מוליך אתכם באף מ-Call of Duty, אבל מבחינת זה שזה אקשן מאוד מאוד בומבסטי. אז זה לא משחק מתוחכם, זה משחק די פשוט, אבל הוא מאוד מאוד כיפי, מאוד מאוד קליל. אקשן מענה שכזה. בביקורת שכתבתי השוויתי אותו לאיזשהו סרט קיץ כיפי כזה, כי זה באמת ככה, זה עלילה לא מאוד מאוד חכמה או מתוחכמת, אבל יש לה, כאילו, נחמד לעקוב אחריה. היא מחזיקה מספיק. היא מחזיקה מספיק, כן, והשחקנים טובים, אז הדמויות די חביבות, אומרים דברים מצחיקים תוך כדי שהם הורגים ממש ממש הרבה חייזרים, סליחה, מפלצות, לא חייזרים. וזה עובד טוב, הוא לא נמשך המון זמן, הייתי אומר משהו כמו 10, 11, 12 שעות, תלוי באיזה רמת קושי משחקים. ויש לו פייסינג די טוב, הוא מאוד מאוד מלוטש, שפכו עליו המון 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 כסף. לדעתי האמירה היא שזה משהו כמו 100 מיליון דולר עלה להפיק את המשחק הזה. נשמע גני. ורואים, כאילו רואים שהוא 100 מיליון דולר, וואו. כן, רואים שהוא מאוד מאוד מעוצב ומאוד מאוד יפה, ומאוד הושקע המון מחשבה בכל פרט ופרט. אז בעצם לקחו משחק שכאילו לא מנסים לעשות אותו יותר מדי מתוחכם, אבל לקחו וליצ'ו כל דבר. זה עובד טוב, מאוד מאוד נהניתי מהסינגל פלייר שלו. מולטי פלייר, הרבה מאוד אנשים אוהבים, אני לא ממש הצלחתי לשחק, ניסיתי. פשוט יש מלא, ממש מלא לגים, אני לא יודע אם זה רק בגרסת ה-PC או גם באקסבוקס, אבל לפחות מישראל זה לא עובד טוב. לא הצלחתי למצוא משחק שפשוט, שאפשר לרוץ, זה ממש הרבה לגים. ניסית את הקופ? אז את ה... את הקופ לא, כאילו, ניסיתי קצת במולטיפלייר, זה לא עבד כל כך טוב, כאילו, ניסיתי אונליין, זה לא עבד כל כך טוב, אבל רואים שהמשחק ממש מתאים לקופ, כאילו, היה לי חבל שלא, כך, שלא היה לי מי לשחק בו, נגיד, בלוקל מולטיפלייר, בספליט סקרין, דבורה, אשתי, זה לא כל כך, פחות הסגנון שלה. אבל מה היא חושבת על אוברקוקט? ספוילר לחלק שלי. Oh God. אז אבל זה ממש מתאים, כאילו כל המשחק אתם משחקים, יש לכם עוד חברי צוות שמשחקים איתכם, וכשאחד מת אז השני צריך להחיות אותו, ויש משימות שבהם המשימה מתפצלת לנגיד מישהו שצריך לשחק באגף העליון ומישהו צריך לשחק באגף התחתון ואחד צריך לחפות על השני. זה נראה כאילו המשחק יהיה ממש כיף בקופ, לא ניסיתי זה בעצמי, אבל הצטערתי כזה, היו רגעים במשחק שאמרתי, וואי, בטח כאן יהיה ממש כיף לשחק בקופ. זהו, אני חושב, משחק טוב. טוב. אני ממליץ, כן. סבבה. אני זוכר במומם שאני רציתי לשאול אותך עוד כל מיני דברים, אבל האמת שאין לי כל כך, כאילו, הוא... אפשר להגיד עליו הרבה דברים, אבל מפתיע זה לא אחד מהם. ואני אומר את זה בלי ששיחקתי באף Gears of War אי פעם. האמת שאותי זה קצת הפתיע. כאילו הייתי בטוח
זה יהיה לי טיפה משעמם, ממה שראיתי ושמעתי על המשחקים הקודמים, אבל... אתה היית בטוח שאתה תוחכם יותר מזה. לא, הייתי בטוח שזה יהיה יותר רפטטיבי ממה שזה היה. והמשחק האמת מתחיל טיפה, כאילו ההתחלה שלו לא הכי טובה, הוא ממש משתפר בהמשך, הוא מתחיל טיפה רפטטיבי. וכשהתחלתי לשחק בו אמרתי, אוקיי, זה כנראה באמת לא טוב כמו שאני חושב שזה יהיה, אבל זה השתנה. אז זהו, מפתיע, כנראה שאחרים זה לא מפתיע כל כך, כן. אותי זה הפתיע. נניח זה לא, כן, אוקיי, אני טיפית, נחתי פחות על מה זה יהיה, אולי זה הפתיע אותי בכמה אני אענה מזה, אני לא חושב שאני עד כדי כך אתלהב מנו, ונניח זה לא כמו דום שציפיתי ממנו להיות קומפליט קרפ, yes. ואז הוא היה אחד המשחקים הטובים של השנה. Yes. לא, אז... לא, זה לא ברמות האלה, לא. אוקיי. הוא גם לא טוב כמו דום. אוקיי, סבבה. Nothing is good like doom. זה אפילו לא באותו ג'אנר. אני כן, אני יודע, אבל אני רוצה, אני היום סיפרתי לאחותי על המשחק שתייה שיש לנו בפודקאסט שכל פעם שאני מזכיר XCOM 2, אז צריך לשתות משהו. שנייה, אני אביא את היגר. זה כמו הפודקאסט של רוק פפר שוטגן, אני חושב, לא רוק פפר שוטגן, החבר'ה מפיס גיימר אבל, קרייט אנד קרובר, יש להם פודקאסט שבו הם, המשחק שתייה שלהם זה כל פעם שמזכירים לודו נרטיב דיסוננס, אז צריך לשתות. anyway, כן. זה הופך את הפודקאסט לנחמד, כי ככל שהם מתכתבים ככה יותר שיקורים. אני בעד שגם נעשה משהו בנוסח כזה, אבל אתם מכירים אותי. אבל אני לא שתה, אז אני הורס. אני מוכן שאת תשתי בשבילי כל פעם שאני אומר XCOM 2. בכיף. סבבה. טוב, אז נעבור לפינת האינדי שלי. אוקיי. פינת האינדי של עידן, יש פתיח? אין פתיח, נבקש מאותם להקליט לנו אחד כזה. זה היה פתיח. אוקיי. מה, לא, תעשי את זה שוב? I'd rather not. לא, לא, זה בסדר, זה מספיק טוב. המאזינים התאבדו עכשיו. יש לנו טרקים נפחדים, יש לנו כבר את הפתיח. בכל מקרה, אז אני בשבוע האחרון הייתי באוקראינה, בנסיעה מהעבודה. באומן. כן, כן. עם הרבניות. להשתייך על קברי טייפסקריפט, להשתייך בפייסבוק. אז לא היה לי כל כך זמן לשחק בדברים כבדים כל כך, כי לפני הטיסה המשכתי כל הדברים הרגילים, ושאני עדיין אמשיך איתם גם בטח השבוע הבא, כן, לא שום דבר לא ישתנה. דוס אקס מנקיין דיווידד, ונו מן סקאי, ואקסקום 2, ואנד אול דיס סטאף. שם אני יותר שיחקתי עם הבחור שנסע איתי, טווילייט סטרגל ודברים, משחקי קופסה וכאלה, אז גם זה לא היה יותר מדי מה לעדכן. אבל הטלפון שלי קצת עבד שעות נוספות, בעיקר בטיסות, ושיחקתי עליו, קודם כל הדבר כנראה שאני חושב שהכי מילא את הזמן שלי היה סורסרי. אני דיברתי בפרק קודם על זה שאני חזרתי להקדמה למי שלא מקשיב לכל פרק של גיימפוד, הסדרת סורסרי זה סדרת משחקים שמבוססים על ספרי סורסרי, ספרי כישוף של סטיב ג'קסון. אם אתה נלחם נגד המפלצת עבור לעמוד 197, אם אתה רוצה לשיר עבור לעמוד 15, אחרת אתה מת. כמו רומח הדרקון. לא, לא, רומח הדרקון זה סתם ספרי פנטזיה. לא, לא, לא להרבב דברים של חנונים בני 14 אחד עם דברים של חנונים בני 14 אחר. זה סוגים אחרים של חנונים, כל אחד מהם. אז זה, יש לאינקל חבר'ה שעושים בעיקר סוג של ספרים, סיפורים אינטראקטיביים כאלה מאוד מאוד שזוכים להמון המון הערכה, אז הם עשו משחקים לפי סדרת ספרי כישוף. שיחקתי בראשון, הוא היה נחמד, שיחקתי בשני, שיחקתי בשלישי, ככל שהמשחקים מתקדמים הם לוקחים יותר חופש יצירתי בהשוואה לספרים, והשלישי קצת הכניע אותי, אבל לא מזמן יצא רביעי וכל כך היללו אותו שאני טוב, חרקתי שיניים, חזרתי לשלישי שוב, הפעם כן היה נחמד ואפילו טוב, אחרי שהבנתי למה לצפות ממנו, ומשם אני המשכתי לרביעי, ואז בשבועיים האחרונים אני שיחקתי ברביעי וסיימתי את הרביעי. ותקשיבו, היה לי סט מסוים של ציפיות כשהתחלתי לשחק בסדרה של משחקים שבוססים על ספרי כישוף. כבר מהמשחק השני בסדרה הם התחילו לשבור את הציפיות האלה, והם לתת הגזימו יותר ויותר בבחינת כמה שהם משנים ביחס למקור ככל שהם התקדמו במשחקים האלה. זאת הסיבה במקור שאני נכנעתי מהשלישי באמצע, אני לא ציפיתי שהם יהפכו אותו לסוג של role playing game, עולם פתוח.
ואז הגעתי לרביעי, שהוא מבחינתי משהו החדש לגמרי, והוא ממש ממש טוב, אבל ממש, אני באמת שלא ציפיתי לזה שהוא יהיה כל כך טוב. אני שיחקתי בו כמה שעות שבמלאכה המדעה שלי עליו הייתה, יואו, אתה משחק חמוד אתה. ואז הגעתי לאיזושהי נקודה עלילתית, ואז הדעה שלי בבת אחת השתנתה מיואו, אתה משחק חמוד, ליואו, אתה משחק מצוין. והדבר האחרון שאני ציפיתי, זה שמשחק שמבוסס על סדרת ספרי כישוף שסטיב ג'קסון יגרום לי למתוח השוואות בראש לבינו לבין ביושוק. But it happened. אני לא יכול להגיד למה זה היה, אבל כי אני לא יכול לספיילר אותו, אבל באמת, הוא... יש, אוקיי, יש דברים שהוא לא עושה, עדיין צריך לבוא אליו באיזשהו מיינדסט מסוים, זה לא וויצ'ר, אוקיי? זה לא כזה סוג של משחק תפקידים. זה כאמור עדיין מבוסס על ספרי כישוף, אבל בתוך... הוא עושה עם הז'אנר הזה דברים כל כך יפים. הדוגמה שאני כן אתן, שהיא לא כזאת ספוילר, זה שכל המשחקים של, שמושים בספרי כישוף, יש אפשרות לעשות טריפלי. אתם יכולים לחזור לכל נקודה אחורה במהלך המשחק. זה מחליף את הקטע הזה של לשים את האצבע לפני שאתם עוברים לעמוד 150 בשביל לראות שאתם לא מתים, כי ואם אתם מתים אתם חוזרים לקטע שהייתם בו ועושים בחירה אחרת. אז הקטע הזה היה מכניקה בסיסית החל מהמשחק הראשון, וזה היה... המשחקים אפילו התכתבו עם המכניקה הזאת באיזושהי צורה קצת, זה מאוד מודד אתכם לעשות אופטימיזציה להחלטות שלכם. איך זה שונה מסתם save ולואוד? זה לא שונה מ-save ולואוד, זה פשוט, זה משחק שבו המכניקה הזאת מרגישה יותר מוזרה, בגלל איך שהמשחק הזה עובד, כאילו זה מודד אותך, אתה יודע, אין לך כאן, זה לא משחק חופשי שאתה מסתובב באופן חופשי או איזשהו משחק אקשן, לא, זה כל פעם שאתה מגיע לאיזשהו encounter זה multiple choice. אתה בוחר את האופציה הזאת, ואז אתה בוחר את האופציה הזאת נמצא לך 3 אופציות, ואז אתה בוחר את האופציה הזאת נמצא לך עוד 3 אופציות, ואז כאילו אתה בסופו של דבר נסע לעשות איזושהי אופטימיזציה למסלול שלך. תחשוב, זה כמו שבמשחקי טלטייל תהיה לך אפשרות לעשות rewind בקלות לכל החלטה שעשית. אוקיי? זה טיפה יותר מרגיש מוזר במשחק הזה. ב-Life is Strange היה את זה, ב-Life is Strange שקרה בסול זה מכניקה פחות או יותר. כן, אבל שם כאילו... זה היה, כשאתה חוזר אחורה בזמן, אז יש לך, אתה יכול להשתמש במידע שלמדת. נכון, כן, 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 וזה אני מתכוון שביסור זה איזושהי מכניקה. וגם במשחקים, התחילו לעשות עם המכניקה הזאת קצת דברים מעניינים. המשחק הרביעי, וזה ממש יפה, החיל מנקודה מסוימת, לוקח מכם את האפשרות לעשות ריוויינד. טכנית הופך לרוגלייק, מעשית, אפשר למות בלי לחזור כל הדרך אחורה, יש שם איזושהי מכניקה מעניינת. שקורית לגבי זה, אבל מה שמדהים, שבאמת היה נהדר בעיניי, זה שהם מאגנים את זה בתוך העולם של המשחק. כלומר, באה איזושהי, מופיעה איזושהי דמות, ומסבירה לכם שמהנקודה הזאת אתם לא יכולים לעשות טריפלי. ומה שנהדר בעיניי בקטע הזה, זה שהדמות שלכם הרי לא יודעת שאתם עושים ריפלי. היא לא יודעת שיש מכניקה כזאת של המשחק. אז כשבאה הדמות ומנסה להסביר לכם שמעכשיו... אתם תצטרכו להיות זהירים יותר, אז האפשרות היחידות שלכם לענות בתור הדמות שלכם זה, על מה את מדברת? אני הייתי זהיר עד עכשיו. היא לא מבינה בכלל מה הבעיה. What is this sorcery? כן, כאילו, מה את רוצה? לא עשית שום דבר, אני עד עכשיו התקדמתי כאילו בכוחות עצמי. וזה לגמרי מקוון אליכם בתור השחקן, למרות שאתם יכולים להגיב רק בתור הדמות. אז זה נעשה מצוין, אבל... הם ממשיכים להתייחס לזה בהמשך. אני ממש לא יכול להגיד, לא יכול להגיד איך, אבל הם ממשיכים לחזור לנקודה הזאת, וגם אמרתי שיש איזושהי מכניקה שנועדה לטפל בזה שלא תחזרו כל הדרך אחורה במשחק אם אתם מתים. אז גם למכניקה החדשה הזאת יש השלכות. וגם זה משפיע על דברים בתוך המשחק, וזה עשוי, זה באמת עשוי נהדר. הוא גם קשה. אם אתם רוצים להגיע לסוף הטוב, אתם צריכים מאוד מאוד לחפור בתוכו, ואני עשיתי כמה פעמים, חזרתי להתחלה, לא פעמים, כמה פעמים, פעם אחת אני חזרתי להתחלה לגמרי, כי הרגשתי שאני יכול לשחק את כל הסיפור הזה יותר טוב, והוא נותן לי קצת דחף עכשיו לחזור ולשחק בו בשביל לראות כל מיני דברים, אם אני עושה אחרת, אז לראות מה קורה. בקיצור, הוא ממש ממש מצוין. הוא הפתיע אותי בעד כמה שעות.
שהוא טוב, שהוא יותר ממה שחשבתי שזה יכול להיות בכלל. גם יש לו אגב, למי שכן קרא את הספרים, אז הוא מתכתב איתם בצורה מאוד מעניינת, מבחינת מה שהוא משנה מהספרים ומה שהוא משאיר מהספרים כמו שהוא. אבל אני לא, זה כבר ממש תהיה יותר מדי כניסה לפרטים. אז זה היה מצוין. ואחרי שאני סיימתי אותו, אז חיפשתי משהו אחר לעשות על הטלפון שלי. ויש פודקאסט שאני מאוד מאוד אוהב, שנקרא No Such Thing as a Fish. אם אתם לא מקשיבים לו, אז אני ממליץ בחום שתנסו איזה 2, 3, 4, 5 פרקים שלו. פודקאסט מצוין. שחלק מהקטע שלו זה שהם כל פרק מספרים כמה עובדות, את העובדות הכי מעניינות שהם למדו השבוע, כמה עובדות מפתיעות או מעניינות. זה צוות תחקירנים של תוכנית שנקראת QI, שגם היא מאוד מומלצת, אבל עליה אנחנו נדבר כי אותה לא ראיתי אף פעם. וגם לצוות, גם לנו עושה פינגז הפיש וגם ל-QI, יש להם סוג של אפליקציה משותפת שנקראת Quictionary, שמויית QI, K ושאר שיונרי, וזה משחק מילים מאוד פשוט. יש לכם מילים של 4 אותיות בכל פעם שאתם צריכים לנחש. אתם מנסים לנחש את המילה, הוא אומר לכם כמה אותיות מבין האותיות שניחשתם, כל אותי יכולה להופיע רק פעם אחת. הוא אומר לכם כמה אותיות מבין האותיות שניחשתם מופיעות במילה, ואתם צריכים למצוא את המילה, לנחש את המילה בכמה שפחות ניסיונות. יש איזה גם מולטיפלייר שאתם יכולים לתחות נגד אנשים. זה משחק מאוד מאוד פשוט, אבל עם ה-added touch של QI ו-No Such Thing as a Fish. כלומר, בכל פעם שאתם מצליחים לנחש את המילה, אז מופיע לכם איזושהי עובדה שקשורה למילה הזאת על המסך. הוא חינמי. יש חבילות של מילים נוספות. יש לו חבילות מילים איזה 100 ומשהו מילים לדעתי שאתם יכולים לשחק בהם. ויש עוד חבילות מילים נוספות שאתם יכולים לקנות, או שאתם יכולים לשלם לו תשלום חודשי בשביל לגשת לכל התוכן שלו במשך החודש הזה. ותנסו, חינמי, מה אכפת לכם? הוא משחק, הוא מאוד ממכר בתור משחק הסחת דעת. זה די מפתיע. אוקיי. דוגמה לאחד העובדות הכי חביבות עליי, כשניחשתי את המילה מייל, אז הוא כתב לי את העובדה ששגרירות סלובקיה וסלובניה בוושינגטון נפגשים פעם בחודש בשביל להחליף מכתבים שנשלחו לכתובת הלא נכונה. ויש לו עוד כאלה, הוא מאוד, הוא חביב, okay. הוא מאוד נחמד. אז זה מבחינת הדברים ששיחקתי על הטלפון, אבל הדבר הכי טוב ששיחקתי זה מה שלא שיחקתי אותו על הטלפון, אלא שיחקתי אותו על המחשב בבית, ואז שיחקתי אותו על המחשב עם אשתי, ואז שיחקתי אותו על המחשב עם אשתי וחברים, ואז שיחקתי אותו על המחשב עם אשתי ואחותי והחבר שלה. אני במתח. ואז, Overcooked. Oh my God. שהוא, כן. לא, אוקיי, זה ששמעת את שקד מדברת על זה בסורפים משחקים, לא, כאילו, לא אומר שאתה יכולה לזלזל בזה ככה. בגיימפוד עדיין לא דיברנו על זה. ואני שיחקתי בזה יותר משקד, אוקיי? הנובית הזאת. והוא מבחינתי, אני קראתי עליו המון דברים של יואו, כמה שהוא טוב, כמה שהוא טוב, לפני שאני חשבתי טוב, בסדר, ננסה את זה ונראה מה הקטע. הוא מפתיע אותי לא פחות מסורסרי ברמה של יואו, כמה המשחק הזה טוב ביחס לכמה שציפיתי. אתם בטח מכירים משחקים מלך הפלאפל או קוק סרב דלישס, כאלה משחקים שכאילו יש לכם הזמנות על המסך למעלה ואתם צריכים, שמבקשים שבהזמנה שלהם יהיה A, B ו-C, ואז אתם צריכים להכין את זה בלי טעויות ולהגיש את זה, ולתת בהם עוד ועוד לקוחות, ואתם צריכים להכין להם את כל ההזמנות בזמן. אני זוכרת את המשחק פייסבוק שהיה פעם. מלך הפלאפל, אני שיחקתי בזה, כן. מתי? כולם, אני חושב שכולם שיחקו בזה, אבל גם זה שנר שלא מת אף פעם, שכל הזמן יוצאים ממנו עוד משחקים. Overcooked הוא בעיקרון זה, אבל עם כמה הבדלים רציניים. ההבדל הבסיסי זה שאתם לא סתם, אין לכם תמונה של מטבח ואתם לוחצים עליה. אם אתם רוצים קטשופ, אתם לוחצים על הקטשופ. אם אתם רוצים להוסיף משהו, אז אתם פשוט לוחצים על הסמל שלו ומוסיף את זה למנה הנוכחית. אלא יש לכם מטבח, אתם רואים אותו במבט מלמעלה, ואתם מזיזים את הדמות שלכם ממקום למקום. אתם צריכים לחתוך עגבניות, אז אתם צריכים לקחת את הדמות שלכם לארגז של העגבניות, להוציא עגבניה, להביא אותה לקרש חיתוך, ואז אתם צריכים על הקרש לחתוך במשך איזה כמה שניות, לקחת הערכות הקצוצים, לשים אותם בתוך הסיר. אתם צריכים בעצם ללכת על מפה דו-ממדית בשביל לעשות את הדברים האלה. ההבדל השני זה שהמשחק הזה מיועד לקופ. אפילו כשאתם משחקים בשחקן יחיד, אתם שותים בשני שפים. אז כאן כבר נכנס קצת כאוס. אתם צריכים להציל סמכויות, מי עושה מה, מי אחראי על החיתוך ירקות, מי שוטף כלים, זה הכל דברים שצריך לעשות.
מי מגיש את המנות. אתם צריכים כל הזמן לדאוג, לחלק ביניכם תפקידים בצורה כזאת שתעבדו ביעילות מקסימלית. כל מסך נותן לכם ציון בכוכבים לפי כמה הזמנות אתם הצלחתם לקיים, ואתם רוצים לעשות את זה במקסימום יעילות בשביל לקבל, להגיע לשלושה כוכבים בכל שלב. אז זה ההבדלים מבחינת הגיימפליי, אבל הסיבה שזה כל כך טוב, שזה לא משתמע עד עכשיו מהדברים שאמרתי עליו, זה שלכל מסך יש איזשהו טוויסט כלשהו. זה מתחיל בתור בדברים מאוד מאוד פשוטים. אתם צריכים להכין מרקים, אז אתם לוקחים, כל מה שצריך לעשות זה לקחת פצלים, לחתוך אותם, לשים אותם בתוך הסיר ולהגיש את המרק. זהו, זה רק מתכון אחד, רק מטבח רגיל לגמרי, זה הכל. אחרי זה מתפתח לדברים עדיין מאוד פשוטים יחסית. למשל, המסך מחולק לשניים, כלומר, רק שחקן אחד יכול לחתוך ירקות, והוא גם יכול לשטוף כלים, ורק השחקן השני יכול להכניס את הירקות האלה לסיר ולהגיש את המנות אחר כך. ואז אתם צריכים לתאם ביניכם, כל הזמן להעביר על החוצץ בין שתי החלצאים של המסך, להעביר את הצלחות המלוכלכות כדי שהשני ינקה, ודברים כאלה. מה שאני תיארתי עכשיו זה פחות יותר המסך השני או השלישי. ואז הוא נהיה פסיכי יותר. ובפסיכי אני מתכוון אתם משחקים על מסעיות בכביש מהיר, שהמטבח שלכם מחולק לשלושה חלקים, כל חלק נמצא על מסעית אחרת, ומסעית אחת עוברת כל הזמן בין השליש הראשון לשליש השני, כל הזמן זזה ביניהם. אז אתם צריכים גם להחליט איך אתם מחלקים ביניכם את הדברים, ואיך אתם מעבירים דברים חצי של חצי של המסעית, וגם לא ליפול לרווח בין שני המסעיות ברגע שהוא עובר לשם. או שאתם נמצאים על ספינת פיראטים, ואז מדי פעם, ספינה בכלל, לא יודע אם ספינת פיראטים, אין איזשהו מוחות, ואז מדי פעם חלקים שלמים מהמסך מתנדדים ימינה או שמאלה. אז אתם צריכים להחליט מחדש מה אתם עושים. או שיש איזושהי רעידת אדמה, אז כל המסך מתפצל לשניים, ואתם לא יכולים, אתם לא יכולים יותר להעביר דברים מחלק אחד לחלק שני, אבל אתם כן יכולים לזרוק ירקות ומנות מוכנות מהחלק השני לחלק הראשון בחזרה, כי הוא יותר גבוה ממנו. וכל מסך כזה, אז מעבר לעובדה שבהתחלה זה פשוט כזה, יואו, זה מגניב, כי בדרך כלל זה מצחיק או מעניין, הטוויסטים שלו, אז אחרי זה אתם ישר מתחילים לחשוב באוקיי, איך פותרים את זה, ואיך, מה השיטה, איך מצליחים לתפקד בדבר הזה. ולא משנה עד כמה השיטה שלכם טובה, אתם כנראה תיכשלו. אתם כנראה תמותו, תשרפו את המטבח, שחקן אחד יכשיל שחקן, אמנם משחקן שני לזוז כל הזמן, ואז הם יצעקו אחד על השני, וזה גורם לזוגיות של אנשים להתפרק. אז גלית עזבה את הבית. לא בני ומגלית, כי אנחנו... לא, אני וגלית נהדרים ביחד, אבל כל זוג אחר שראינו ששיחק במשחק גרם להם להתחיל לריב בצעקות. המרחב דגימה שלנו לא כזה גדול, אבל קרה. אז אנחנו... אני חושבת שההבדל הוא שאתה מראש פשוט עם אפס ציפיות כלפיי, אז אתה גם לא מתעצבן. גלית, זה לא... מופע התורך של גלית. זה לא הזמן להוציא את הכביסה המלוכלכת, גלית. אבל כן, בין השאר גלית דיברה על זה דיברת על זה שאנחנו מנסים לפתח את השיטה וזה, והיא אמרה, לא, אתה נוסע לפתח שיטה, אני סתם עושה שטויות. אז כן, הוא כיף, זה כל אחד יכול להרים, גם שלא שיחקו במשחקים כמעט בחיים שלהם, יכולים להרים את הגיימפד ופשוט להתחיל לשחק בו. הוא מאוד מאוד פשוט, הוא מאוד מאוד מצחיק, לא משנה כמה אתם עושים את זה טוב, כנראה שאתם עושים את זה טוב, הוא מאוד מצחיק, הוא מאוד כיפי, הוא מאוד מסקרן, אני ממש רוצה לראות מה הטוויסטים הבאים שהם יזרקו עלינו במסכים המתקדמים יותר, הוא מצוין. אבל נגיד, אם אני רוצה לשחק לבד, אמרת שהוא... לא, אמרתי שלא. כששחקים לבד, אז את שולטת בשני שפים בו זמנית, זה נחמד, אבל אין את הכאוס. כי בגלל שאת שולטת בשני השפים, אולי תשחקי לא אופטימלי, אבל את לא מאכזבת את עצמך. את לא עושה דברים בניגוד לציפיות של עצמך. אני לא יודעת בקשר לזה. זה... לא, אוקיי, יכול להיות שאת לא תשחקי טוב, אבל זה לא אותו דבר. חלק מעניין זה שהרבה מהאלמנט הכיפי במשחק הזה, זה לדעתי העובדה שאת לא יודעת בוודאות מה הדמויות האחרות יעשו. את יכולה לנסות לתכנן איתם, אבל כשאת... מנסה להכניס את הבצל החתוך לתוך הסיר ולא מצליחה, והוא כל הזמן נופל על הרצפה, ואז את צריכה להתחיל לרדוף אחריו ברחבי הרצפה ולהחזיר אותו לסיר. אז כשאת עושה את זה, אוקיי, את סדר, את לא טובה, את מנסה לעשות משהו אפילו שאת לא צריך לעשות את זה טוב.
כשזה קורה לשחקן אחר, אז את מסתכלת עליו והבת מוחזב, ונו, מה קורה איתך? נו, נו, תעשה את זה כבר. הופכת לגורדון רמזי. כן, פריטי מאץ'. יש סרטונים נהדרים באינטרנט של אנשים ששחקים בזה. אוי, אני אחפש. וזה נותן וייב אחר לגמרי למשחק. אז הוא טוב גם כשמשחקים בו פחות מארבעה שחקנים, אבל אני לא חושב, בשחקן יחיד הוא לא, הוא פשוט לא כיף באותה מידה. הוא משחק נחמד, אוקיי. אם לא יודע, אם את צריכה משהו קזואלי כזה. אוקיי. לא, המלצה החמה שלי חלה רק על משחקים בשני שחקנים ומעלה. אז זה אוברקוקט. הוא מצוין. אוקיי. אוקיי. לא, אני רוצה לשחק בזה עם דבורה. זה יהיה מעניין. יכול להיות, יכול להיות שאני אעשה זאת. אין לנו זמן, אבל כאילו... זמן. כן. זהו. זהו. רגע, ניקול, את רצית להגיד משהו על דברים אחרים ששיחק בהם? כן, אם יש לנו זמן, אז ממש בקצרה. שיחקתי, קודם כל, בשעה טובה, סיימתי את Arkham Knight. המשחק הרביעי. חזל טוב. כן, תודה. המשחק הרביעי של באטמן. האמת שלקח לי כל כך הרבה זמן לשחק בו, ואני שיחקתי בו אחרי כל הבלגן שהיה עם הפריים דרופס שהיה בהתחלה. פשוט לא זרם לי. בניגוד לשני המשחקים האחרים, שזה Arkham City וArkham Asylum, שהיו מדהימים ולא יכלתי להפסיק לשחק בהם, הוא פחות זרם לי. העלילה שם קצת כזה... כאילו, הוא נורא מיינדפאק. אתה הרבה פעמים מוצא את עצמך לא מבין מה לעזאזל קרה, או מה לעזאזל קורה. ככל שמתקדמי המשחק, זה מתחיל להיות קצת יותר מעניין. מישהו אפילו אמר לי, פשוט bear with it, it gets better, וזה באמת ככה. מבחינת גרפיקה ועולם של המשחק, הוא פשוט יפהפה. אני כל הזמן צילמתי תמונות בסטים והעליתי אותם, כי הוא פשוט באמת עשו עבודה מדהימה שם. אני לא יודעת אם אפשר לקרוא לזה סינמטוגרפי, כי זה לא באמת צילום, אבל כאילו באמת הייתה השקעה בעיצוב. וזהו, וזה משחק נחמד, וזהו, סיימתי אותו, כל הכבוד לי, achievement unlocked. כל הכבוד. באמת. ואני עכשיו סוף סוף הגעתי להרחבה האחרונה של Witcher 3, Blood and Wine, והיא הרחבה מדהימה. פשוט... אני שיחקתי בה. פשוט מדהים. היא מצוינת. אני לא סיימתי אותה, אני ככה לוקחת את הזמן שלי עם ה-side quests, והסייד קווסט מאוד מעניינים, אבל זה וויצ'ר, זה ברור שאפילו בקווסט הכי קטן הם השקיעו בכתיבה ברמה מטורפת, וזה גם עולם גם יפהפה. תוסן פשוט אזור חדש, סוג של שוויץ או איטליה כזה, והיא כיפית, ונורא קשה להפסיק לשחק בה, אבל אין מספיק זמן. אז כן. זמן. כמה ילדים יש לך? יש לי חתול. יש לך חתול. אין לך זכות להגיד שאין לך זמן. אם כך. לא, לא, דורון, אנחנו פודקאסט אינקלוסיב, לאנשים מותר. יש לי ידיד שמשחק סטארקראפט, ובשביל לשחק, בגלל שיש לו שני ילדים עכשיו, אז הוא קם בחמש בבוקר לשחק איזה שעה, ואז הוא כאילו מטפל בילדים והולך לעבודה וזהו ונגמר היום. אז תמיד כזה... לא, אין זמן. אז יש לנו קבוצה של החבר'ה, ואני תמיד כותבת, אוי, לא אכלתי לישון היום בלילה, החתולה העירה אותי, והוא תמיד שולח לי כזה מידל פינגר. קמתי מאוחר, בשמונה. טוב, אני לא יודע, אני... אתם יודעים, אתם כל הזמן מרחלים עליי בסופים משחקים שאני מראש לא מזדהה עם הבעיה הזאת. אני תמיד רואה אותך משחק באקסקום, אז כאילו... אקסקום ירדתי למשימה בשבוע בערך. האמת שלפעמים אני הולכת לישון כזה בשתיים וחצי, ואז אני פתאום רואה כזה, לפני שאני מחבה את המחשב, דן זרמן כזה עולה לה, זה משחק, זה משחק, תסכים. ואני כזה, וואו. כן. וואו. כן, I do that. לפעמים אני עושה את זה. הוא פשוט לא ישן, הוא משחק כל הלילה במחשב, וזהו. בדרך כלל אני עושה את זה, לא, בשעות האלה בדרך כלל אני עושה את זה עם No Man's Sky, כי זה היה כזה רבע שעה לשחק לפני שאני הולך לישון. טוב, אז אין לנו הרבה זמן, אבל גם אין לנו הרבה חדשות, אז זה מסדר טוב, אבל בואו נעשה את החדשות. החדשה שהכי מעניינת בבחינתי השבוע זה שיש גם גרסה פיזית של Overcooked. היא יוצאת
עכשיו פחות או יותר, רק לאקסבוקס ולפי-אס-4, כי אנשים שונאים אותנו, והיא מגיעה עם DLC חדש, שייצא בעוד חודש, הוא יצא גם להורדה בנפרד, והדבר הכי שיש לי להגיד לגבי זה, תביאו לי! רגע, זה מגיע עם קובעי טבח שאתה חייב לשים בזמן שאתה משחק במשחק? לא. לא, איזה פספוס. אבל זה מגיע עם שפים אקסקלוסיביים. וחוץ מזה, הפלייסטיישן VR שוחרר, אבל אין לנו כל כך מה להגיד על זה, כי אף אחד מאיתנו לא שיחק בו. יש עליו, מתחילים להגיע לכל מיני ידיעות ברחבי האינטרנט. בעיקר שמעתי עליו שעד שלא שיחקתם בגרסת ה-VR של רז, לא שיחקתם ברז מעולם. שזה פונה לאנשים ששיחקו ברז בימי הפלייסטיישן 2 או האקסבוק 360 שלהם. וממש כמה עדכונים זריזים, יש עכשיו דמו לריקו, גם על ווינדוס וגם על אקסבוקס, שזה המשחק שאני דיברתי עליו בפרק קודם, או לפני שני פרקים, שהוא מאוד מאוד חמוד, והם גם יצא לו אפדייט שמשפר מאוד את הזמני טעינה שלו, וכל מיני בעיות טכניות שאנשים פלנו עליהם, והמשחקים החינמים ב-Uplay ו-Origin, שהם אוהבים לחלק משחקים חינם כדי שאנשים יתקינו את הפלטפורמות שלהם, הם Dungeon Keeper ו-Beyond Good and Evil. שכל אחד מהם, במסיבות אחרות, הוא קלאסיקה על זמנית שאתם חייבים לשחק בה. אני מאוד ממליץ על ביונד גוד אנד איביל. אני מאוד ממליץ על דאנג'ן קיפר. אז תשחקו בשניהם. דאנג'ן קיפר זה מהתקופה שבה פיטר מולינו לא היה שיקוץ בתעשייה. דאנג'ן קיפר זאת הסיבה שבגלל לקח המון המון כישלונות של פיטר מולינו לפני שאנשים התחילו להגיד, היי, אולי הוא לא כזה טוב. וביונד גוד אנד איביל זה מהתקופה שיוביסופט הוציאו משחקים שהם לא עולם פתוח. הם עדיין עושים את זה, לא? כן? יש להם את, איך קוראים להם? זה עם החמוד והצמחים. איך זה נקרא? Grow Home? Grow Home. הוא קצת עולם פתוח. לא ממש. יש את Child of Light נראה לי, לא נחשב עולם פתוח. Trials. Trials זה עולם פתוח. בינתיים. טוב, אל תקטנוני. אני ממש קטנוני היום. ממש. זהו, לא עוד מישהו יש משהו מעניין לספר? שבוע הבא יוצא סיב 6, כולנו משחקים, כן? נכון. חמישה ימים. זהו, יוצא, סיב 6 יצא לפני שהפרק הזה יעלה, אז בזמן שאתם מקשיבים לפרק הזה, כנראה שאני וניקול במצב צמח. נכון. לא עוד פחות. מחוברים למחשב עם אינפוזיה. כן, אז שיהיה לנו בהצלחה. אני עדיין אקח הפסקות ממנו מדי פעם בשביל XCOM 2. אז זה הכל, ונגיד שאם אתם רוצים לראות ולשמוע ולקרוא עוד דברים שאנחנו עושים, אז אתם יכולים להיכנס לגיימפד.co.il. בין השאר אתם יכולים למצוא שם עכשיו את הביקורת של דון על Gears of War 4, ואת המשך הפוסטים שלי שבהם אני מתעלל בחיילים שלי ב-XCOM 2. ויש לנו גם קישור לפייסבוק ולחשבון טוויטר, ו... בתקווה יהיה לנו בערוץ יוטיוב שלנו בקרוב וידאו של Overcooked. תלוי בעיקר בזמינות של אנשי הפודקאסט שאין להם ילדים. אז אני אעדכן, וזה הכל. ייי. להתראות לכולם. גוד ביי. ביי ביי. חג שמח. חג שמח. זה כבר חג אחרון. זה התקופה הזו בשנה שאני אף פעם לא יודעת מה להגיד לאנשים.